ברור שישראל מעוניינת ללכת, זאת אומרת, לנצל את הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים ולנהל מערכה ולהשלים את מה שהיא חושבת שהיא לא השלימה במבצע עם תל אביב, או מה שכבר האיראנים הספיקו או ניסו להתחיל ולשקם. אבל קודם כל נראה לי, יהודי, שצריך לשים כוכבית על כל מה שנאמר כאן במהלך הערב הזה, ואולי גם בערבים הבאים, כי אנחנו לא יודעים בצורה ודאית. אני יכולה להגיד לך, לפחות מהאנשים שאני משוחחת איתם, שיש מידור מאוד מאוד גדול בצמרת הישראלית. הערכות שאני שומעת זה שהסיכויים להסלמה בטווח הזמן הקרוב הם גבוהים, אבל כמו שאלון ציין, גם בישראל אומרים בצורה מפורשת, אין עדיין מועד סופי, כלומר לא התקבלה איזושהי החלטה. אנחנו תלויים בהקשר הזה, בניגוד לעם תל אביב ששם פעלנו לבדנו. פה אנחנו תלויים מאוד גם בצד האמריקני ובמה שהנשיא טראמפ יחליט ובהחלטות שהתקבלו שם, אבל כן אומרים, הסיכויים להסלמה בקרוב, יש סיכויים כאלה והם גבוהים. עוד מעריכים בישראל שהפערים בין ארצות הברית לבין איראן, בכל מה שקשור לשיח הדיפלומטי שמתנהל, הפערים האלה גדולים מאוד ולא ניתנים לגישור. והדבר האחרון שאנחנו מעודכנים עליו הערב, שישיבת הקבינט שאמורה הייתה להתכנס מחר, נדחתה ליום ראשון. לא הייתי מסיקה יותר מדי מסקנות מהאירוע הזה, אפשר לתת הרבה מאוד סיבות ללמה הישיבה נדחית, וגם בשביל שהאמריקנים יתחילו מערכה, לא צריך לכנס את הקבינט הישראלי, עדיין לא. וגם